שוב, הכל ברור וידוע, זה כותרת אחת בערוץ הכנסת, זה הכל. ולגבי דבר כזה, אוטיזם, זה נורא חשוב לי להסביר. דורון זוהר, שזה, אני אומרת את השם הזה ולא בכדי, הוא בן אדם שעזר לי מאוד להציל את הבן שלי מכל ה... באמת, התחזיות הנוראות האלה, לפי השיטה שנקראת RDI, חוזרת שוב, דורון זוהר, RDI, הורים לילדים על הספקטרום, תרשמו את השם הזה. הוא בן אדם שהצלחתי לדוג מכל המומחים, והוא אמר לי, גלית, אוטיזם זה הימנעות. זה לא תוכן ממשי, זה הימנעות. כי החיים החברתיים הם דינמיים, ולחבר'ה הם נורא קשה עם דינמיקה, בגלל זה הם נורא טובים במתמטיקה, רבים מהם. וזה הבור שדיברתי עליו, כשאמרתי שמשכתי אותו בשיער מהבור, התכוונתי לדימוי. הילד הזה לא נמשך בשערו. מה שלומו היום?